מזל טוב. מה, על מה? על ההיריון. מה בהיריון? מי בהיריון? את מנסה להסתלבט עליי, קוקי. אני נוצרי, וישו נותן לי כוח, ובעזרת הצלב הזה, אני הולך לתת לכל המשפחה של אבי לבכות, שמעת? כמו שאני בכיתי בהלוויה של פאבל. אני איתך, אמן. לפני דקה אמרת שאת אוהבת אותו. הם שלחו אותו לבית משוגעים, הוא חולה אהבה. זאת בדיוק התוכנית שלי. חולה אהבה. לירון, צריך לצאת הביתה עכשיו. אתה מאוד מתקדם בטיפול שלך, אבי. לא, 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 אני צריך לצאת עכשיו. יש לי בעיות קשות מאוד בבית ואני לא יכול להתעלם מזה. זה בשביל אהבה, אני בהיריון. איזה כיף לשמוע אותך מדברת עברית, נטלי. נדב, אני אוסר עליך להרוג את אירנה. זה פסק דין שלי וזה סגור וחלוט. אנחנו לא הורגים נשים וילדים, בטח לא נשים בהיריון. נדב, אתה חייב להוריד אותה. יגאל, כל בן אדם צריך שיהיו לו גבולות, אחרת אנחנו חיות. אני עדיין מרגיש כלפי משהו. בדיוק בגלל זה אתה צריך לפעול. תאסוף אותה בחמש. לך תבול ואותי איזה יגאל. אז אתה רוצה שאני אעשה לה סיכול ממוקד? עמליה מתה. אבל יצא ממנה הדבר הכי טוב שיש לי בחיים, וזה אתה. שלום, ברוך נמצא? אני אתן לך את הטלפון במסעדת מאג'די, את מתקשרת לשם, משאירה הודעה לבולדוג עם הנושא של הפנייה שלך. תמסרי בבקשה לברוך שעמליה חיפשה אותו. שלום? אתה רוצה שאני אתן את הילד שלי לאימוץ? אם זאת אפשרות הגיונית, את הראשונה שרואה אותה. אל תתנסה מעליי.